היי בנות, אז היום אני רוצה לעשות לכם את מיי פייבוריט. כאילו, לא מיי, כאילו, גם מיי, אבל לא משנה, כאילו, של החודש. אז בקיצור, אני רוצה לעשות לכם את הדברים שאני ממליצה לכם של חודש מיי. אין כל כך הרבה דברים, אז יהיה סרטון קצר, ובואו נתחיל. אז דבר ראשון זה השפתון הזה. אני לא יודעת אם אתם זוכרות, אבל קניתי אותו מהשוק, קניתי שתיים כאלה, וגם עכשיו הוא נמצא על השפתיים שלי. ואני פשוט מתה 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 עליו. יש לו קודם כל טעם מאוד מאוד טעים, והוא עלה לי 2 ב-10 או 2 ב-15, והוא פשוט משגע. יש לו צבע גם מבריק כזה רגיל, ואני מאוד מאוד אוהבת אותו, וכאילו אני מאוד ממליצה עליו. נראה לי שעדיין אפשר למצוא אותו בשוק אשדוד. יש שם עדיין את הבסטה הזאת, והוא מוכר אותם. ראיתי נראה לי לפני בערך שבועיים, אז אני ממליצה לכם. אוקיי, אז יש עוד כמה פריטים. הפריט הבא זה הסומק הזה החדש שלי, שכאילו הוא כבר שבוע אצלי ואני שמה רק אותו. הוא פשוט סומק משגע משגע משגע. הצבע שלו הוא צבע פיצ'י, כאילו הוא כתום כזה, קטמטם ברדרד, ויש בו זהב שאפשר להשתמש לאיילייט, וזה מאוד מאוד טוב, ואני מאוד מאוד אוהבת את זה. אז אני ממליצה לכם על זה. זה מספר 3 מביוטיקר, ואני מאוד ממליצה לכם עליו. ופשוט לכו ותקנו, הוא גם עולה ממש זול, משהו כמו 8 שקל. ממליצה, ממליצה, ממליצה. אוקיי, אז שוב הוא הגיע אליי לממליצים, האיילנר של ביוטיקר. אז כן, אתם כבר יודעות, האיילנר של ביוטיקר. הוא פשוט מעולה, נשאר הרבה זמן, זול. מה עוד אפשר להגיד עליו? פשוט מעולה, מעולה, מעולה. לכו ותקנו. והמוצר הבא זה הבוסם הזה של כמעט מלאכים, של כיף. והוא בוסם אחד הנעימים. והחודש השתמשתי בו ממש הרבה, ואני ממש ממליצה לכם. בטח כאילו מאז שהסדרה כבר ירדה, אז המחירים שלו ירדו, אז תוכלו למצוא את זה ביותר זול. אני קניתי את זה ב-100 שקל, או שזה נשאר 100, או שזה המחיר שלו ירד, אני ממש לא יודעת. והוא ממש נעים, ואני ממליצה לכם, ממליצה לכם, ממליצה לכם. ריח משגע. כזה כל פעם שאני שמה אותו, אני אומרת לעצמי, שיהיה לנו יום מלאכי. השתי מוצרים הבאים והאחרונים זה השתי לקים של רד, והם לקים לפרנץ' או לציור על הציפורניים. ועכשיו זה נמצא לי נגיד על הציפורניים הפרנץ' התכלת, והוא מאוד מאוד טוב. הם מתייבשים במהירות, הם פשוט מדהימים. אני לדוגמה קניתי אותם בשוק, כן, בשוק קניתי את הלקים האלה, והם פשוט מדהימים. אמרתי, טוב, אני אקח, אני אנסה 3 ב-10, לא כל כך נורא. ניסיתי, הייתי מרוצה, בהתחלה לקחתי רק את האדום, ורוד כאילו, ושבוע לאחר מכן, הלכתי וקניתי גם את התכלת מרוב שהייתי מרוצה, ואני אולי אלך וקנה עוד. אז כן, זה הדברים שאני מאוד מאוד ממליצה עליהם. טוב, אז אני מקווה מאוד שנהנתם, וניפגש בסרטון הבא. ביי!